תוך אמוני עם סגולה, בואי כלה, בואי כלה. ברוך הבא בשם אדוני. מי אדיר על הכל, מי ברוך על הכל, מי גדול על הכל, מי דגול על הכל. הוא יברך את החתן ואת הכלה, הוא יברך את החתן ואת הכלה. גל, רון, ברוכים הבאים לחופת כלולותיכם. החופה שמסמלת את הבית החדש שאותו אתם מקימים היום בישראל. אתם עומדים כאן מוקפים בכל הקרובים והידידים. והברכות והאיחולים של כל אלה שנאספו כאן לכבודכם הערב, מלוות אתכם כשאתם יוצאים עכשיו יחד בדרככם המשותפת להקמת בית נאמן בישראל. אז בשם כולם אני רוצה לברך אתכם ולאחל לכם שהבית הזה שאתם מקימים היום יהיה מקום של שלווה ורוגע ואיזון והרמוניה, מקלט ומפלט מפני כל סערות החיים, מעוז של ביטחון בזוגיות ובייעוד המשותף שלכם. אני רוצה לשאת תפילה לאושרכם ולהצלחתכם. אב הרחמים, מקור כל הברכות, שלח ברכתך לגל ולרון, הבאים כעת בקדושת ברית הנישואין. הגשם כל משאלות ליבם לטובה, פקח עיניהם לראות את יפי אהבתם בכל יום כביום הזה. ברכם, הפרם ונחת תרבם, ותן ביתם אשר יבנו בישראל משכן אהבה ואמונה, נווה שלום וקדושה. בית בו יגדלו בנים ובנות, בבריאות ובאושר, באהבת תורה ובמעשים טובים. ויהיו חייהם המשותפים מקור של ברכה ושמחה לכל קרוביהם וידידיהם, לכולנו הנאספים כאן הערב לשמוח בשמחתם, ונאמר אמן ואמן. אנחנו מתחילים עכשיו בטקס הנישואים. תחילה נמלא את הגביע הראשון שעליו נאמר את ברכות האירוסין, ואני מזמין את הקהל בקול רם לענות אמן אחרי כל ברכה וברכה. סברי מרנם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על עריות, ואסר לנו את העוזות, והתיר לנו את הנזות לנו, על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. שתי חתן.
ונבקש מאם הכלה להרים לגל את העינומה. ולתת לביתה לשתות. גל, רון, כשם שחלקתם עכשיו מכוס הברכה הזאת, כוס ברכות האירוסין, כך מי ייתן ותחלקו, מעתה ועד עולם, את כל מה שיבוא עליכם, באהבה, בשמחה, בשוויון, באושר, בהדדיות. אמן ואמן. אני רוצה להזמין עכשיו לכאן להתקרב, הם כבר עומדים, העדים והעדות שלפני זמן קצר חתמו על שטר הכתובה, טל, דניאל, אור ומוריה. בבקשה, התקרבו, ואני אזמין את גל ואת רון לייחד אותם. אתם עדיי. אז רון, תוציא בבקשה את הטבעת. זאת טבעת שלך? כן. קנית אותה בכספך? כן. אנא, תראה אותה לעדים. עדים, תאשרו. מאושר, שווה פרוטה. בסדר. פנה אל כלתך. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. וגל עכשיו גם היא לוקחת את הטבעת השנייה, מסתכלת על רון. שימני כחותם על ליבך, והיה לי לחבר ולאיש פריטי, לעולם ועד. זהו! עודי שמה בהרי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. עודי שמה בהרי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. אז אנחנו רוצים עכשיו לשמוע את כל החתן ואת כל הכלה. אז אני מזמין את רון לומר בקולו דברים לכם ולאשתו. משפחה וחברים יקרים, תודה לכולכם שבאתם לחגוג עמנו את אחד הימים החשובים והמשמעותיים בחיינו. אך גם ביום מיוחד ושמח כזה, אנחנו רוצים להזכיר את רני שלנו, גיבור ישראל שהגן בחירוף נפש על המדינה ונחטף ב7 לאוקטובר. אנו מתפעלים לשובם המהיר של כל החטופים. זוזו שלי, אין מילים שתארו כמה אני מאושר שאת שלי, ומעכשיו זה לתמיד. כמה דברים עברנו יחד. הכרתי אותך עוד שהיית ב8200, והכירו אותך בתור סמרטי. ראיתי אותך צומחת ומתפתחת, להיות האישה המדהימה, העוצמתית, הנחושה והחכמה שאת. היכולת שלך לכוון גבוה ולא לוותר, גם כשקשה ומתסכל, מעורר התפעלות והשראה עצומה. יש בך את כל מה שאני מאחל לעצמי ומעבר. את אוהבת אותי כמו שאני, את מאפשרת לי להיות מי שאני, ואת עוזרת לי להיות הגרסה הכי טובה של עצמי. את תמיד שם בשבילי להיות הכתף התומכת והאוזן הקשבת. את יודעת לתת את העצה הנכונה בזמן הנכון. כשאני מסתכל לך בעיניים ושומע את קולך, אני נרגע. אני יודע שאני בידיים טובות. הצחוקים שלנו והשפה המשותפת הם הוכחה לחיבור החזק והייחודי שלנו. גם ברגעי משבר, אנחנו מוכיחים כמה אנחנו בלתי מנוצחים, תמיד מוצאים את הדרך להתפייס ולחזק את הקשר. החלק הכי טוב, שזו רק ההתחלה, ואני סקרן, אילו עוד הפתעות יביאו לנו החיים. תודה רבה גם למשפחת אבידר, שקיבלה אותי כל כך יפה, בזרועות פתוחות.
אתם משפחה מדהימה. בקיצור, זכיתי. ז'וז'ו שלי. ממש השבוע, לפני 7 שנים, חברה אמרה לי שהיא יוצאת עם חברים ושכדאי לי גם לבוא. לך החברים אמרו להתלבש יפה כי מגיעה מישהי מיוחדת. ואפשר להגיד שעבד להם. כי באותו הערב, בלי להתכוון, פגשתי את החצי השני שלי. מאז אותו הערב הספקנו לעבור כל כך הרבה חוויות יחד. טיולים, חופשות, לימודים, ימים טובים וגם ימים לא פשוטים. ובכולם היינו אחד לצד השנייה. גם כשהייתי בצד השני של העולם. בכל פעם גיליתי מחדש כמה זכיתי בבן אדם מדהים, שתמיד רוצה לעזור, שתמיד מתחשב, ושעוזר לי להגשים את כל החלומות שלי. אתה מכיר אותי יותר טוב מכל אחד אחר, שכבר מספיק מבט אחד, ואתה יודע בדיוק מה אני חושבת. כמו מה לאכול, מה נעשה, או אפילו איפה להציע לי ניסויים. אני מסתכלת על הדרך שלנו וגאה בכל מה שעברנו. בנינו יחד בית חם ואוהב, עם תומי שלנו, שממלא אותנו באהבה, וכל כך כיף לראות אותך איתו. אני מאחלת לנו שנמשיך להגשים חלומות ביחד, לטייל בעולם, לבלות, לנזול על הספה ביחד בסוף כל יום עבודה, לריב רק על מי מוציא את תומי לטיול, ולאהוב כל יום מחדש קצת יותר. תודה שאתה החבר הכי טוב שלי, השותף שלי, והאדם שמשלים אותי. אז זהו, זה רגע של שהחיינו, ואני מזמין עכשיו את רון להתעטף בטלית החדשה הזאת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שים עליה, אוקיי. רון, גל, שניכם בדברים היפים שלכם, זה לזו, השתמשתם בביטוי זכיתי. ואכן זכיתם. זכית אתה, רון, זכית את, גל. ישנו משפט שאומר, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. ואתם זכיתם. זכיתם והשכינה אכן ביניכם. הטלית הזאת שמעל ראשיכם עכשיו, מסמלת שכינת אל מעל ראשיכם. ואני מאחל לכם, כשם שהשכינה שורה עכשיו ביניכם, כך מי ייתן, והיא תשרה ביניכם ובמעונכם, לאורך ימים ושנים, עד 120, באהבה, באחווה, בשלום, ברעות. אני מברך אתכם. בברכה המשולשת הכתובה בתורה, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, מי ייתן ותזכו לתת את הברכה הזאת לילדיכם המשותפים בכל ערב שבת. אמן. זהו, אנחנו עכשיו נקרא את שטר הכתובה. בשישי בשבת, ב-12 יום לחודש אלול, שנת 5785, למניין שאנו מונים פה זיכרון יעקב במדינת ישראל, אנו עדים איך החתן רון בן עמוס ונעמי לבית גבילי, אמר לכלה גל בת עמרי ורות. הרי את מקודשת לי והיא לי לחברה, ויש את בריתי, ואני אוהב ואוקיר ואכבד אותך באמונה וביושר, ויהיה אישך כדת משה וישראל. והכלה גל בת עמרי ורות לבית אבידר אמרה לחתן רון בן עמוס ונעמי. שימני כחותם על ליבך ויהיה לי לחבר ואיש בריתי, ואני אוהב, אוקיר ואכבד אותך באמונה וביושר, ויהיה לך לאישה כדת משה וישראל. החתן והכלה באהבה, בלב שלם, בדעה גמורה ובנפש חפצה החליטו לבוא בברית הנישואין ולקבל על עצמם כל תנאי קידושין ונישואין המוטלים עליהם מן התורה ומכוח בתי דין של חכמינו זיכרונם לברכה. עוד
הבטיחו החתן והכלה לשאוף להגיע בחיים המשותפים לפתיחות וכנות שתאפשר להם לחלוק את מחשבותיהם, רגשותיהם וחוויותיהם. להיות רגישים בכל עת איש לרעהו, להגיע יחדיו לסיפוק הדדי של צורכי השכל, הרגש, הגוף והנפש, ולשמור את מורשת היהדות ועם ישראל בביתם, במשפחתם ובקהילתם. ואחריות שטר כתובה זה קיבלו עליהם החתן והכלה, וקיבלנו קניין מהחתן רון לכלה גל, ומהכלה גל לחתן רון בכלי הכשר לקניין, והכל שריר וקיים. על כך באו בחתימתם העדים טל, דניאל, אור ומוריה. גם גל ורון חתמו על שטר הכתובה הזה שאותו הם מציגים עכשיו בפניכם, ואנחנו נאחל להם לאורך ימים ושנים, באהבה, באחווה, בשלום ורעות, לקיים את כל הדברים היפים שהם מבטיחים זה לזו במעמד הזה ובשטר הכתובה הזה. אמן ואמן. תנו בבקשה לאם הכלה את הכתובה. אז גל ורון, הכתובה פותחת בתאריך בשישי בשבת, אנחנו כבר בשישי בערב שבת, ב-12 יום לחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אלול זה ראשי תיבות של אני לדודי ודודי לי. ואין משפט יפה יותר לבטא את ההדדיות ואת האהבה שבין הרעיה לאהובה. אז אני מאחל לכם שכל ימיכם יעמדו תמיד בסימן של שיר השירים, של שיר אהבה אחד ארוך ומתמשך, של אלול, של אני לדודי ודודי לי, של אהבה כזאת שמים רבים לא יוכלו לכבות אותה ונהרות לא ישטפוה. אמן. אנחנו עכשיו נמלא את הגביע השני שעליו נאמר את 7 הברכות, וגל ורון מכבדים את הקרובים והאהובים ביותר לומר את הברכות. ולברכה הראשונה, ברכת הגפן, אבי החתן עמוס. אנחנו צריך להגיד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בורא פרי הגפן. אמן. עוד מעט אנחנו נשתה בתום הברכה השביעית. עמוס ברך את הברכה הראשונה, סגי האח של החתן מכובד בברכה השנייה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. רותי, אם הכלה, ברכה שלישית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. Da-da-da-da-da, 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 da-da-da-da, da-da-da-da, אבי הכלה, אומרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. והברכה החמישית, עדי, איתי ואלון, האחים של הכלה, בכבוד. שמחתי שמח רעים האהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. אמן. טה-דה-די די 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 די.
אני אמרתי, סוס תסיס ותגל הגר בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה, ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים רעים, האהובים כשמחך, יצירך בגן עדן מקדם. לה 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 לה. והברכה השביעית והאחרונה, כולם מוזמנים להצטרף אליי בקול רם. יחד נשמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה. אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה. גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה. גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. שתה חתן, תן גם לאשתך. אתם רוצים? אבל אתה יכול לשתות? לא, לא. אז אוקיי, אז בבקשה. אז הכוס עוברת למשפחת החתן ומשפחת הכלה, והשתייה משותפת עכשיו של שתי המשפחות שעומדות כאן מתחת לחופה ומעבירות מאחד לשני את הכוס של 7 הברכות, מסמלת את העובדה ששתי המשפחות האלה, משפחת אבידר, משפחת גבילי, הפכו עכשיו להיות משפחה אחת, גדולה ומורחבת. אז אנחנו נאחל להורים, לאחים, לאחות, לכולנו, שבעזרתם של גל ורון יזכו גם להגדיל ולהרחיב את המשפחה הזאת עוד ועוד. אני רואה שמאשרים, אז אבל בלי לחץ הם יבחרו את העיתוי. אנחנו מגיעים לשיאו ולסיומו של הטקס הזה. רון, בתום טקס החופה, חתן שובר כוס כדי להעלות את ירושלים על ראש שמחתו, כלומר גם ברגעי השמחה הגדולים האלה אנחנו לא שוכחים לרגע. לא שוכחים רגעים עצובים יותר. במעמד הזה קשה שלא לחשוב על בן דודך רני גבילי. השמחה שלכם היא שמחה גדולה, אבל היא לא שלמה. והיא לא יכולה להיות שלמה כל עוד 48 אחים ואחות שלנו עדיין נמצאים במנהרות של עזה. אז אנחנו, את הרגע הקדוש הזה, אנחנו מייחדים לתפילה מעומק הלב, בכוונה
עצומה, שיזכו כולם להגיע הביתה. השמחה היא לא שלמה כל עוד חיילים וחיילות שלנו עכשיו מסכנים עצמם ברצועת עזה ובשאר הגבולות. והשמחה לא שלמה כל עוד עדיין יש אנשים שלא יכולים לחזור בשלום ובבטחה לבתיהם. אז את הרגע הקדוש הזה של האיחוד, של בניית הבית, של בניית המשפחה שלכם, אנחנו מייחדים לתפילה שכולם יחזרו, כל החיילים, כל החיילות, בבריאות הגוף ובבריאות הנפש, שכל המפונים והמפונות ישובו לבתיהם, שנזכה כולנו לשלום, שתזכו אתם, גל ורון, לשלום אמיתי. קודם כל שלום בית, שלום ביניכם. ומי ייתן ומהשלום והאהבה שתמיד ישרו ביניכם, תזכו להקרין שלום לסביבתכם הקרובה והרחוקה, כך שיהיה לנו באמת שלום על ישראל, שלום על העולם כולו, שלום על ירושלים, עיר השלום, שאותה עכשיו רון יעלה על ראש שמחתו כשיאמר את הפסוק. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי.